לעשות את הספטות שלו במשחק הזה. פארקר עובר פנימה, נקודות, וגם עבירה. וכדורגל תקרא לזה חוק היתרון, כי העבירה הייתה... מה זה חצי שעה לפני הדנק, אבל זה מה... זה הנחה קצת מהשופטים, אבל אני גם אומר שלא צריך לתת הנחות לאלה שמבצעים עבירות. שים לב, כאן העבירה, רק אחרי זה פארקר עולה וזה סל. ריצ'יץ' נכניס פנימה מצוין לשם, בואו איזה יופי! איזה יופי שצרה ללא כדור של דרך שב, וגם כנראה הוראה של פיני. דרך שב בדרך כלל היה תמיד מתחבא בלובליאנה ושינה את המשחק, בואו קצת הופק להם את המשחק, והנה מצד שני העונש של בזרי. העונש הוא שתי נקודות ראשונות של מייס, וגם עבירה, וזה כבר נראה קצת יותר טוב מבחינתה של מכבי תל אביב, כאשר היא מורידה את ההפרש ל-4. שלושה שידורי ספורט שיהיו בשבוע הבא, ביום ראשון בשעה 6 אתם תוכלו לראות את האלופה שבדרך בליגה האנגלית צ'לסי משחקת נגד מנצ'סטר סיטי, ביום רביעי גילי שם טוב תביא לכם את משחקה של רמת השרון במסגרת היורופליק, ככה זה נראה, נקרא הליגה האירופית לנשים. רנן בלגן פסטון פומבה, ומכבי מורידה למינוס אחת בלבד. אגב, אמרת 18 זריקות, 7 הזריקות האחרונות של לובליאנה מחוץ לקשת לא נכנסו. 14 ברבע השני, חגיגת שלשות של לובליאנה, שגם היא התמתנה קצת ברבע השני. כן, היא התמתנה כי הזריקות כבר היו קצת יותר קשות, מכבי כבר היו עם יד על הפנים, ולא כמו שאושבולט מקבל, אם זה במשחק מעבר כאן, אף אחד לא יוצא אליו כמעט, והוא מצליח להמתיר את השלשות אחרי שהם נכנסו לזון מבחינתם. ההתקפלות של מכבי תל אביב פנים, העיקר לא לקבל סלים בפנים, גורמת לקבוצה הזאת, אנחנו כבר מדברים על זה עונה שנייה, הפילוסופיה הזאת, לא לקבל סלים בחדירות, לא לקבל סלים בפנים, גורמת להגנה של מכבי תמיד להתכווץ, וברגע שיש הוצאת כדור החוץ היעילה של קבוצה יריבה, מכבי חוטפת כדור, כשאתה ממעט לאבד, ורק עם שלושה עיבודים, הסיכוי שלך לנצח הוא יותר גבוה. אתה יכול להמשיך לספר סיפורים, ראית את פסטון? לא, פסטון, לא, סוף סוף גם, אחד הפסטון לא יפריע לנו. עוד פרמטר זה שלא יהיה דנקים של מכבי. פארקר עם חטיפת הכדור הזאת, והדבר הזה נועד כדי להקפיץ את הקהל ביציעים, ומקפיץ את מכבי תל אביב ליתרון אחרי הרבה זמן שלא היה לה. בידיים של דרק, ויש כאן עבירה וגם נקודות. וואה, עבירה בלתי ספורטיבי. זה הרגע שאותו מכבי צריכה לנצל, ללחוץ על הדוושה, שרף מחלץ את הכדור, שרס עושה את הנקודות, מקבל את הדחיפה מאחור, וזוהי עבירה בלתי ספורטיבית, והחמישייה של מכבי בהתגבשות על הפרחט. שלוש... מכבי הלכה פנימה, הנה השלשה של מקלינטון על הפנים של בסטון. מצד שני עוד פעם בין שניים מהלכים פשוטים של מכבי תל אביב, של שרס עם תומס מקודם ועכשיו של שרס עם בויג'יץ', נותנים נקודות קלות ומדגישים את החיסרון של לובליאנה באיש ציר אמיתי, בעיקר בהגנה. אתה יודע, לא ממש אפשר לשמוע את מיני גרשון, אבל רוב הזמן הייתה התייעצות של הצוות המקצועי, ככה דקות ארוכות הם התייעצו, וחוץ מזה אני יכולה להגיד לכם שיש שחקנים במכבי תל אביב שגם קצת יושבים הרבה על הספסל, שפשוט התעניינו יותר במה שקורה בתחרות הקליעות. שתי זריקות העונשין, 4 למכבי. פארקר, יופי! פויצ'יץ', יופי בסטון. גלגלות נהדרת של בסטון ללא כדור, המשולש הנהדר של מכבי תל אביב, כשאתה מכבי... פארקר שרס לשלוש, המשך של פסטון, מה
מייס בסטון היה כל כך עצבני ששרקו לו את הרביעית, אבל הוא שוכח מזה מהר, מרחף לעבר הסל וקובר את הכדור בפנים. 70 והוא מצליח לשים את היד על הכדור של בויסה ומוציא את ההתקפה הזאת של מכבי שנגמרת בשלשה הזאת של שרס. יופי בסטון, ניצלנו לו להיזהר, הוא נזהר, אבל הצליח לחסום את הזריקה הזאת. ומהצד השני השלשה של שרס שמביאה את מכבי לריצה של 10-2 ול-76 עם 20 נקודות. נלחם על הכדור הזה כאילו שזה רק נקודה הפרש. פאקר ילחם, ופאקר נלחם, ופאקר מוציא ונותן לשרס, וזה 2 נקודות. MVP בריבוע. בשניות האלה הכדור יהיה של הירוקים. פאקר מצליח לשפש את המהלך הזה, דרק נותן לקומטוס, ופאקר עושה עוד 2 נקודות. מכבי ב-91-77. אם אמרתי שמכבי לא תגיע לממוצע שלה בהיכל נוקיה, אני חוזר.